מאיזה גיל התחלת עם כל עניין הכסף, עסקים, יזמות, התפתחות אישית, אני מדבר על ללמוד את זה. 13. בגיל 13 התחלתי ללמוד, ובמשך 3 שנים רק קראתי ספרים. בגיל 16 עשיתי את הצעד האמיתי הראשון ופתחתי את העסק הראשון שלי. אני רוצה לשתף אתכם בתיאוריה מעניינת שלי לגבי הדבר הזה. למה רוב האנשים המצליחים בעולם, רוב האנשים העשירים בעולם, הם, איך נקרא לזה? חנונים. אני הייתי חנון. הייתי התלמיד המצטיין ביותר. המצטיין. בכל שנה. הייתי יושב ראש מועצת תלמידים. פעמיים. הייתי עורך עיתון בבית ספר. הייתי שדרן ברדיו של הבית ספר. הייתי מפיק אירועים של הבית ספר. הייתי קרן בטקסים של הבית ספר. בקיצור, חנון. הארדקור. כמה שאתם חושבים חנון? יותר מזה. ולא עניין אותי שום דבר מלבד הלימודים והדברים האלו. את יתר הזמן שלי ביליתי בספרייה. זה מה שנתן לי מלא זמן ללמוד, מלא זמן לצמוח, מלא זמן להתפתח. זה למה החנונים משתלטים על העולם. מה הכי חשוב כדי להביא את הלקוח הראשון אפילו בחינם? זו בדיוק הבעיה. אנשים חושבים שלהביא לקוחות בחינם זה ממש קלה קלות. אבל מי שניסה אפילו לשכנע אנשים לקחת ממנו משהו בחינם, רואה עד כמה זה קשה. תחשבו על כל הטעימות האלה בסופר, אם אתם מספיק עתיקים כמוני, לזכור שפעם היו דיילות שעומדות בסופר עם טעימות לגבי מוצרים חדשים. היום כבר לא ראיתי את זה תקופה, הייתי אולי בגלל שאני לא הולך לסופר. אבל שורה התחתונה היא שפעם היו עומדות דיילות והיו נותנות טעימות בחינם, ואנשים לא היו רוצים לקחת. הם היו פוחדים מזה שידחפו להם אחר כך את המוצר לתוך העגלה. וגם אם זה מה שהיו עושים, אז יש אנשים שיודעים שאיך שהם היו עוברים את הדיילת, והיא לא מסתכלת, היו זורקים את זה הצידה, פשוט בגלל שלא נעים. שורה התחתונה, מה אני בעצם אומר? להביא לקוח בחינם זה כמו להביא לקוח בתשלום. עדיין צריך להבין מי קל היעד, מה המסר העיקרי, איפה צריך שווק וצריך למשוך אותו בצורה מספיק אטרקטיבית. אם לא, אפילו בחינם לא יקנו מכם.